שלום לכם, אני גורי אלפי ואני אעביר לכם היום שיעור בפרובוקציה בפרסום. זה עם גלוטן. הפרובוקציה היא לא המצאה של פרסומאים. הרבה לפני הפרסומאים השתמשו בה גם בעלי חיים וחפצים דוממים. נסה להגדיר מהי פרובוקציה טובה בעיניך, בלי להשתמש במילים לסביות וזרמון. סוזן בויל? סוזן בויל זה פרובוקציה? פרובוקציה זה משהו שמפתיע אותך בסופו של דבר. והוא בא... צוחק על מישהו, אני לא בטוח, קצת צחקו שם על הטייפקאסט. זה כל מה שגורם לנו שנייה רגע לעצור, לחשוב שוב על משהו שראינו, לחשוב על עלינו. מהי הפרסומת הכי פרובוקטיבית שיצא לך לעשות? יש כאלה שראו בפרסומת שעשינו לדואר ישראל עם אלי ומריאנו, שיש שם את סבתא זקנה, שממש ראו בזה אקט מיני. ואני שואל את עצמי, מה עובר עליהן? בוא נראה אותה. לא, אתה תופס את המסך. הפרובוקציה המתועדת הראשונה בהיסטוריה מופיעה בתנ"ך, והיא כמובן של חברת הקוטנות ג'וזף. ואחיו. ג'וזף. ואחיו. בחברה החליטו לביים נפילה מתוקשרת לבור. כי אחרי שהמעצב מת, אפשר לגבות פי ארבע על הקוטנות שלו. זה סיפור אמיתי. האם יצא לך להשתמש אי פעם בפרובוקציה בפרסום? לא. מה, אתה אומר את זה כאילו זה דבר נורא, אנשים עושים את זה. פרובוקציה זה דבר בעיניי מאוד חיובי, בעיקר בעולמות שאנחנו עוסקים בהם, בעולמות של שיווק ופרסום. אני באה עם פרסום מסוג אחר. הפרסום שלי מדבר לאנשים, אומר, תראו, יש, אני בדקתי, אני המון מתבססת על מחקרים. כשמגיעים אליי מוצרים, אני בודקת אותם. פרובוקציה תמיד עובדת? מגה גלופלקס! אחתום! אפרו-אמריקאי. אתה יודע מה? לא. אבל בטח היו פעמים שהפרובוקציה התפוצצה למפרסמים בפרצוף. לוקס, זה נוח. איזה מוצר אילון זרמון היה יכול לפרסם? משרד הפרסום של זרמון גולדמן בסך הכל... כבר לא גולדמן, לפי דעתי. זהו, כבר לא גולדמן, לפי... כן, אתה צודק. יכול להיות. אנחנו באמת יכולים לבדוק את הדבר הזה. אתם די הלכו על הטיקט של פרובוקציות. פרובוקציות. אני אראה לך עכשיו סדרה של תמונות, ואתה תגיד לי, איזה מוצר עולה לך בראש כשאתה רואה אותם? חזיר כשר. קורס ליחסי ציבור. פרובוקציה. מנתח פלסטי מאוד גרוע. מהי הפרסומת הפרובוקטיבית ביותר שאי פעם ראית? אני לא רואה הרבה זמן פרסומות, אבל נניח תפוזינה בזמנו. ומה עם זאת? פרובוקציה. חבר'ה, זה לא כל כך פרובוקציה לשבת ולשתות תה. נראה לי שזה... זה ידוע שזה מה שחברות פרסום עושות? שמה? מסממות פרזנטורים כדי שיסכימו לעשות פרסומות למוצרים שלהם? בואי נראה עכשיו שקופית חסות של הקריירה האקדמית הון. נמשיך. פרובוקטיבי משהו. מה החלום שלך שאתה אומר, אוקיי, הנה הפנטזיה שלי לגבי כמה אני יכול להגיע רחוק עם עולם הפרסום או הפרסומת האולטימטיבית, או הדבר הזה ש... אתה יודע, התאווה הכי גדולה שלך לעשות בתחום הזה, השיא שאתה יכול להגיע אליו. זה חלום. חלום זה לעשות משהו. נגמר לנו הזמן. תודה רבה לך. זהו, זה כל הזמן שיש לנו להיום. רוצים לדעת עוד, אבל בשפה אחרת? הנה! יופש פונימאיה, פסימוניה, קורי אלפי קאסט, סיפור, פרקטיקה, פרוגממטיקה, פרסומת.